גדול ונורא, לכבוד הקדוש ריבי יעקב אביחצרה. ערוך מעלה ליבי לאל גדול ונורא, לכבוד הקדוש ריבי יעקב אביחצרה. כנפיים קידשו שמיים רבנן בחולתם, ישר הלך בתומו במעשיו במקומו, כירח בן יומו זוהי דרך ישרה. ערוך מעלה ליבי לאל גדול ונורא, לכבוד הקדוש ריבי יעקב אביחצרה. ערוך מעלה ליבי לאל גדול ונורא, לכבוד הקדוש ריבי יעקב אביחצרה. أنا شيل أخواني
فزني الحلال زينا من حلال أعوف عشقنا لأحكا مدود دم البلالنا يوم يمتلون איפה הכפיים שלכם? זה ממש אמונה של בבא סאלי, כי הרב לומד את התורה של בבא סאלי. דניאל! אסביר לכם, היום היה לנו פה נס שלא ראיתי בבא סאלי, הדליק לנו את האור. אסביר לכם, מצווה לספר את זה. בבוקר, אחרי שהתפללו, התחלנו ללמוד, היה פיצוץ בחשמל שהכל התפוצץ מאחור ונשרף מהחברת חשמל. הבאנו אנשים מומחים שיעזרו, אף אחד לא יכול לעזור. מה נעשה? ישבנו רבי מאיר ביטון, השם ישמרהו, שלחו לפה צוות לחברת חשמל, עכשיו צריכים לפתוח מאחור, והוא מעסוק פה עכשיו עם העמסים, אני לא יודע בדיוק מה, הבעיות זה לא פשוט. אז הוא אמר להם, תיסעו למקום, תסגרו שם ואל תשאלו הרבה שאלות. והם נכנסו בהתחלה, לקח אותם דניאל שהגיע מאחורה, החליפו קודם כל את שתי הנתחים מאחורה לתוך ארון כזה גדול, וכשנכנסו חזרה מייצא לעשות בדיקה, קראנו לו לבדוק את הלוח הזה, הוא אומר לא, זה לא הלוח המרכזי. רק הלך שמה, אביי שהתחיל לכבד אותו, להביא לו מזון, להביא לו זה, שתייה, והם החליפו את כל החלק והלכו בלי להזמין צוות, בלי לחפות את זה, בלי להזמין מקצוע וכל זה, זה זכות בבא סאלי. אמרתי לו, לא אכפת לי מה יהיה, אחר כך נסבול אנחנו, אבל בבא סאלי, מה עם ההילולה? וזה הסוגות אותי קטנות. איפה בי דוד? בסדר. חבוד הרב יגיד לנו קצת משהו, או קודם מוכנים? עוד שיר קודם, עוד שיר. כפיים רבותיי, לסגר על הכלים. רגע, תעצור. وحتى مرض ما بيا
تعالوا شوية واخبار نصبح صايع قولي وش كتبغيني قولي وش كتبغيني قولي وش كتبغيني وقد عذبني مندوب انا يا مندوب انا يا مندوب حفص الصرف اللي مكتوب ومن غدلي خليني ومن غدلي كيما تخليني والليل يزيد اكتر يزيد اكتر يزيد اكتر وابن عليك والله انت مصبر انا ولد انا ولا وغنيني وغنيني اسمع حتني بكلمنا يسافر اخا بدمنا اسمع حتني بكلمنا يسافر اخا بدمنا Vivo, venga de roto, la puta se me vivo. اسمع بالموت لك أدوناي اسمع حتاني بكلمنا يسع بالأخا بيتمنا והם הולכים וממשיכים ככה ואז הם החליטו בבא סאלי וגם יש לנו סיפור של רבי דניאל נס גדול שהיה לו אפשר לספר בבא סאלי עזר רבי דניאל בואו תדליקו שניכם את הנר רוצים לראות את הנר פה אתם יודעים שמדליקים לו נר הוא מגיע מיד הוא גם ככה נמצא פה הוא בא בבוקר סדר לנו את החשמל בוא נעשה סדר לכבוד הצדיק. טוב, אחיי ורעיי, באמת ברגעים האלה, רגעים של דבקות וקדושה שאין לה סוף. כל היושבים כאן עכשיו
שם קיבלו 3 פעמים. כל היושבים שידעו שכעת ברגעים אלה גמרא מפורשת אתם נדבקים בכיסא הכבוד, אבל בואו תראו איך ברשות בעלי אכסניה השמחה הגדולה הזאת. איזה שמחה יש עכשיו בשמיים. אף אחד פה לא יחשוב רגע על מה אתם שמחים, על מה אתם אוכלים, על מה אתם שותים, שמחה שלא תיפסק. אבל על מה בעלי השמחה זכו? רבי דוד, רבי דניאל, זכותם אני כאן, הם באמת דאגו לכבודו של הצדיק. הצדיק יכבד אותם, לא יעזוב אותם עד שלא יגדל אותם מעלה מעלה, רוחניות, גשמיות, עד בלידה. בעזרת השם רבי מרדכי לא עוזב אף אחד עד שלא מביא אותו לשיא, רוחניות, שפע, שמחה. רבותיי, חשוב מאוד הדבר הזה. רבי מרדכי בעל השמחה, בעל השפע, ברוך השם, עד בלידי. כבר מעכשיו מתחיל השפע שלו לרדת, ברוך השם. זה כל אחד ואחד שיושב במחיצתו עוד יזכה. רבי דוד שמכניס שמחה והרהורי תשובה בלבבות עם ישראל. כמה חשוב הדבר הזה. עד ביד משיח ירקוד איתו, ישמח כמה אנשים החזרת לי בתשובה. אז בעזרת השם כל אחד מאיתנו יש לו חלק עכשיו בצדיק. אתם יודעים מה זה חלק בצדיק? הגמרא מספרת במסכת ברכות, המספר אחר מיתתו של מת, כך אמר רבי יצחק, כאילו מספר אחר האבן. מה הכוונה? המספר אחר מיתתו של מת, אדם נפטר, אין איסור לדבר עליו לשון הרע. למה? לא מזיק לו, זה לא משפיע עליו. אומרת הגמרא, איכא דאמרי דלא ידע, איכא דאמרי דידע ולא אכפת לי. מה אכפת לו? הוא בעלמא דקשות, עולם האמת. אתה יכול לדבר על הנפטר, אתה יכול לדבר על המת, להגיד לה תשמע, אולי היה עושה עבודה טובה, הוא לא היה מוצלח, היה עושה כל מיני דברים, כבר הוא נמצא בעולם האמת. מה שמדברים פה לא משפיע עליו. אומרת הגמרא, ואמר רב פאפא, אמר אחד, דיבר על שמואל המורה הקדוש, ודיבר עליו איזה משהו לא טוב. באותו רגע נפלה מהתקרה קורה, פתחה לו את נרתיק המוח, כך אומרת הגמרא, בהנקה דמוחה, באותו רגע מת. דיבר על שמואל. אז מה? אתה אומר למעלה לא מקפידים. הנה, אומרת הגמרא, שמואל לא מקפיד, אבל הקדוש ברוך הוא מקפיד על שבח הצדיקים. הקדוש ברוך הוא מקפיד. אם לא מדברים בשבחם של צדיקים, זה כבודו של הקדוש ברוך הוא. פותח לו את הראש. רבותיי, אם אדם שדיבר בגנות הצדיק, תראו באותו רגע נגמר. אדם שעושה קהילות לשבח הצדיק, לא כל שכן שאם צריך יוסיפו לו חיים. כמה מידה טובה מרובה ממידת פורענות? 500. כמה פה אנשים עכשיו יקבלו חיים חדשים, פרנסה חדשה, שפע חדש. למה? קיבלתם לשבחו של הצדיק, לשבח את הצדיק. כולם צריכים לדעת, שמחה זו מה עושה? שבח הצדיק שבורא עולם זכה שצדיק כזה יהיה בעולמו. אין שמחה גדולה יותר מזה. לכן השמחה הזאת, אין יותר גדול מזה. מה יש לבורא עולם? שיש כזה אדם בעולם שלו, בשביל זה ברא את כל העולם כולו. לכן אנחנו מתאספים ומספרים ואוכלים ושמחים ואומרים לבורא עולם, מה? בורא עולם לחיים שזכית לבן כזה. בורא עולם שמחת ועוד תשמח, כי הקדושה של הצדיק לא פוסקת, ועוד תימשך, ועושה ופועל הצדיק עלינו ישועות. לכן שידע כל אחד
מה שעשה הצדיק בעולמו, ממשיך הצדיק לעשות בעולם האצילות, וכל מה שהוא עשה בעולמו זה קטן. מה שהוא עושה היום בעולם האצילות, מתפלל על כל אחד, מי שצריך פרנסה, מי שצריך זיווג, מי שצריך בריאות, כל אחד ואחד מקבל ישועות גדולות. כוחו של הצדיק למעלה, כמו שאמרו שאלו את הבת של רבי אלימלך כמדומני עליו השלום, אמרו לו, תגידי, אותם ניסים שאבא היה עושה בחייו, הוא עושה גם עכשיו בציון? אמרה לו, אם אבא כשהיה עם הנעליים עשה ניסים, כשהוא נמצא עם הגרביים, ככה קראו לזה פוזנקות, איזה ניסים הוא עושה? זאת אומרת, בעולם הזה עם הגוף הוא עם נעליים, למעלה כבר אין נעליים, יש לבושים אבל אין נעליים, אז זה יותר קל. אז אם כן הצדיק מה עושה? עושה ניסים עד אין חקר, אנחנו רק לא רואים בחוש עיני בשר שלנו, אבל עושה ניסים. לכן אשרי מי שבא והתאסף לכבודו, אין ערך ואין שיעור לכל מי שבא. לכן שירה, שמחה, לשמוע על פעולותיו אין חקר, פעולות של תנא ויותר מתנא. עשה החיה מתים, עשה הכל. צדיק בדורנו התהלך והיה שרף בינינו, לא ידענו לגדל אותו, אבל הצדיק הזה עדויות קדושים, לא שייך לדור הזה בכלל, קדושים, טהורים. רבי שלמה אליעזר אלפנדרי זכר קדוש לברכה, איש של הדור הקודם, היה קודש קודשים, היה בגיל 110-20 כמעט, ועד שנסתלק לו הבבא סאלי הקדוש פגש אותו בתרפ"א לפני כמעט 100 שנה, ואז היה בן 20 וכמה, ואז הבנו הקדוש רבי שלמה אליעזר אלפנדרי שהיה קודש עמוד האש, ביקש ממנו תברך אותי, אדם בחור בן 20, וגם מבקש צדיק כזה גדול, אומר לו תברך אותי, אומר לו לא ראיתי ירא שמיים כמוך, לא ראה ירא שמיים, ראה קדושי עליון, היה מתקדם לו בעתיד העגל, היה מתקדם סופר.
שיעורים. הרב יש לו שיעורים, ראשון ב6 עד 7, שני ב6 עד 7, רביעי ב6 עד 7. חייבים להגיע, אני אגיד לכם למה. כל מי שהגיע לרב פשוט שינה את חייו. זה לא נשמע ולא נראה, אבל אם מישהו רק ירצה, הוא יראה את זה במו עיניו. תשאלו את אורן, תשאלו את מאיר ביטון, תשאלו את בועז, תשאלו את אנשים גדולים פה, שבכל הכוח הם משנים. ואלה שלא מגיעים, ויש להם את האפשרות להגיע, הם פשוט מפסידים. וזה דבר גדול, למה? שהרב, ברוך השם, הוא אפשר לומר היחידי בבת ים, מפיץ תורת מרן בהלכות, שיעור גדול בכמה מקומות. כולם לומדים מרן, אבל לעצמם בכולל מעיינים, מקיימים, שומעים את השידורים של הבן בלוויין הכל. אבל שיעור שיוכלו להשתתף אנשים, מדוע מרן פסק ככה? הראיתי לרב הלכה אחת קטנה שמרן התיר דבר שכולם חולקים עליו, איך הוא הליב אותי מהעומק, איך הוא הליב אותי מהסיבה, מהפלא. אתה רואה כשאתה מכיר, מי שיודע תורה קצ"ב ללמודי מרן, מראה לך כמה שתתעסק עם הצדיק, כמה שתתעסק, אתה למעשה מדבר למרן. רצינו להודות לשם ששלח לנו את חתננו כבננו רבי שלמה דוגר, אמן, שאני
אני איפה שהולך משוויץ, שם זיקני, למה? כנראה הוא ראה שאני עשיתי קצת מצוות, אמר לי, תלמה, אני ארחם עליך, ייתן לך איזה חתן, ועם זה אתה תלך ותיקח את הדגל, כי אם לא, אוי ואבוי לך היה. כן, תדעו, בעולם יש לו כל מיני כוונות כאלה, אתם יודעים שהוא עושה תרופה למכה. שום דבר בעולם לא יורד לפני שיש לו הכנה. בעולם הוא בהשגחה מכין אותו. וזכינו פה במקום שראינו שכל דבריו נשמעים, מה שהוא אומר עושים. השתבח שמו לעד, בשיא הנחה. אנשים קשים, ממש קשים, אני יושב איתם ביום שישי, מה אתה עושה כאן? אתה לא הולך הביתה? אומר לי, לא, 2 מקרא אחת תרגום, הרב שלמה אמר. אחד, אני אומר לו, מה אתה עושה? אני לומד רש"י. אחד, מה אתה עושה? אני עובר על ילקוט יוסף. אני לא יכול להגיד שמות לא נעים לי, אבל איזה אנשים מלאים גריז וסולת וזה. פתאום רק תורה, תורה, תורה. זה הזכות שלנו. השם ישמרהו, תדעו לכם, הוא ייתן לנו עכשיו חזק מתחת לחגורה מה זה צדיק. מה זה העניין של צדיק. ברכה בדבר. ברשות מורנו ורבנו ועטרת ראשנו, מור חמי, שהוא האור הגדול של בת ים. דעו לכם, לא רק עמוד בת ים, גם עמוד העולם. למה? כתוב שאלו שעוסקים בתורה בלילה בחצות, עליהם עומד העולם. אין לך מעלה גדולה יותר מלימוד תורה בחצות הלילה. ופה יש פה כולל צדיקים שעוסקים בתורה בלילה בחלק תורת הנסתר, ולכן עמוד העולם זה גם כן, זה הגדרה קטנה. השם יזכה אותם שאין להם כוח להמשיך להרביץ תורה ולהדירה עושר וכבוד, הון ועושר בביתו, צדקתו עומדת לה. מוריי ורבותיי, היום התאספנו פה לכבוד הצדיק רבי ישראל אבוחצירא, אדם שהגיע הרי יזכה לכבוד עולמים. ולמה? חז"ל הקדושים אומרים שכל דבריהם אמת וצדק. אומרים כל המכבד את התורה גופו מכובד על הבריות. אדם שעושה כבוד לתורה הוא יזכה להיות מכובד. חז"ל אומרים אין כבוד אלא תורה. וכשאנחנו מכבדים את זכרם של הצדיקים, אנחנו מתאספים, כל אדם מגיע ב10, היה מעדיף להיות בבית, אפילו שהפה פה ונעים, אבל אדם היה מעדיף להיות בבית, הוא בא לפה, הוא טורח לעשות כבוד לצדיק, רבנו ישראל אבוחצירא, אז ממילא הקדוש ברוך הוא משפיע עליו כבוד גדול. גדול, לא מבין את העולם, רוצה ולא יודע איך להיות חכם, שואף הוא למעלה לרחב כמו ציפור. שלומך ולחוב יסלח אבי חנון אליה
يوم حبك إجدال العزرية